דקה על מבחן אמירנט. מבחן אמירנט בודק את הידע שלכם באנגלית ברמה אקדמית. זה אומר שבסולם הרמות הוא רמה שלמה מעל 5 יחידות בגרות. אמירנט לא בודק דיבור או הבנת הנשמע, אלא רק את יכולת הבנת הנקרא שלכם ברמה אקדמית. אמירנט הוא מבחן ממוחשב שאורך כ-50 דקות וכולל 3 סוגי שאלות. שאלות השלמת משפטים שבודקות את עושר אוצר המילים שלכם. שאלות ניסוח מחדש, שבהם אתם צריכים לזהות באיזה מ4 משפטים שמרו על רוח המשפט המקורי. ושאלות הבנת הנקרא, שדורשות שתבינו את הכתוב בקטע אנסין, גם כשאוצר המילים גבוה, ואתם לא מכירים אחוז ניכר ממנו. בקורס שלנו, תרכשו ידע חיוני לשיפור משמעותי של הציון בבחינה. תדעו לנהל היטב את זמני הבחינה ולהספיק לפתור את השאלות בזמנים המוגבלים המוקצבים להם. יהיה לכם אוצר מילים גדול יותר ומותאם יותר לבחינה. תדעו לקרוא טוב יותר את השפה האקדמית שתפגשו בבחינה, ויהיו לכם שיטות, טכניקות וטריקים לפתור גם שאלות שיש בהם מילים שאתם לא מכירים. הכנה אידיאלית לוקחת כחודשיים, אבל יש גם סוגי הכנה שמתאימים לחודש. ההרשמה לבחינה מתבצעת דרך המרכז הארצי לבחינות והערכה. אני שולחת לכם כאן קישור כדי שיהיה לכם נגיש, אבל שימו לב, כדאי להירשם רק כשאתם יודעים שאתם מוכנים. שיהיה המון בהצלחה בבחינה, ונדבר בקרוב.